הולה אמיגוס! היום נעשה ביקורת לדדפול, The Once Was Deadpool. האוגדן מכיל 4 חוברות שונות שמציגות סיפור שונה בעלילתן. הסיפור הראשון, Deadpool Annual 1, מציג מפגש בין דדפול לדמות לא כל כך מוכרת בשם מדקאפ, שהוא בעל יכולת ריפוי זהה לשל דדפול. דדפול נמצא במשימה לחסל את דרדוויל, כשלפתע תור מגיע ומחשמל את שניהם עם פטישו עד שהפכו לעפר וחזרו לחיים בצורת חיים אחת. הסיפור עוסק בצורה שהם מתייחסים אחד לשני בחוויה מוזרה ומשעשעת. הסיפור השני, Deadpool Annual 2, מציג מפגש בין דדפול לספיידרמן עד שאויב משנה צורה מגיע וספיידרמן מאבד את הכרתו. בסיפור דדפול מתמודד עם האויב בתוך חליפתו של ספיידרמן. ההומור המשובח של דדפול מלווה אותנו לאורך כל הסיפור. הסיפור השלישי, Deadpool B Annual 1. סיפור זה די משעמם ולכן הסיקור יהיה קצר. דדפול נזכר על ידי שילד לרצוח קבוצה אחרת שקיבלו בינה זהה לשל בני אדם וגוף רובוטי רצחני. הסיפור מציג את השתלשלות האירועים. הסיפור הרביעי והאחרון, Death of Wolverine, Deadpool and Captain America 1. הסיפור מציג את קפטן אמריקה הזקן ודדפול שמחפשים אחר חרב עם דמו של וולברין, אחרי מותו. הם פורצים למקום בעקבות חיפוש החרב. אנו חושבים שהאוגדן הוא ללא ספק מאסטרפיס לחובבי דדפול בגלל הכתיבה והסיפורים. את האוגדן ניתן להזמין מהלינק בתיאור הסרטון למטה. תודה שצפיתם, ואם אהבתם תיתנו לייק. כשמעודכנים אתם יותר ממוזמנים ללחוץ על כפתור הסאב למטה, שכוחו של אודין יהיה איתכם. ביי!